אדם אקסטר, תנסה לי. יש לי זיכרון מהחמש שנים האחרונות, וזהו, לפני זה חור שחור. מה אם הייתי מישהו אחר לגמרי לפני הקומה, ולא מספרים לי את זה? מה אם משתמשים בזה נגדי? יס מציגה. לא ייתכן שכל חלק של הנשמה של הבן שלי שייך לך. טלנובלה סוחפת חדשה. שנינו רוצים לנקום באותו בן אדם. שאני רוצה להשתחרר ממנו. אני לא אשחרר אותך מעצמך. שתיכנס לכם ללב. אני לא הולך לתת לדרוך עליהם, חלמיש. ולא תצא לכם מהראש. העבר חוזר אליי שאני מתחיל להיזכר בדברים שעולים לי כל הדברים של... סליחה, מאמי. אניגמה, רק ללקוחות יס.